אנחנו ממשיכים בריקוד טרזן, שם השיר, ושם הריקוד שניתן לו כאן בארץ, מקריוס ארוס, שם מאוד מקורי. אנחנו רוקדים את זה עם הידיים על הכתפיים, מתחילים 8 פעמים פתיחה וסגירה, בכל צד 4, 2, 3, 4, 5 ו-6, בריקוד זה קצת יותר לאט, 7 ו-8, אני מראה גם את החלק הבא, הצידה שהייה, מאחור שהייה, פתח, סקל, סגירה ו-2. 1 שהייה, 2 שהייה, 1 סקל, 1 ו-2. נסע עד לכאן מההתחלה ביחד. ידיים על הכתפיים, ימין ו... למשוך את הרגל מההתחלה, ו-2, פעם, פעם. טירה, רה, טירה, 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 טם. פעם וים, טירה, טרה, טירה, פעם. טירה, רה, טירה, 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 טם. חלק שני, הצידה אחת ומאחור. אחת, שתיים, הופ, וטם. זה חוזר 4 פעמים, אחת, שתיים, שלוש, וטיטם. טירה, טירה, רה, טירה, טם. טירה, טטי, טרם, פעם. אנחנו ממשיכים בחלק השלישי, סיבוב ימינה ב3 צעדים איטיים. החל בימין, 3, קפיצה למרכז. הופ, אחורה, מכה, פתח, סקל וסגור. שוב ברציפות, 1, ו-2, 3, 4, הופ, אחורה, מכה, 1, וסקל וסגור. יחד, החל ו... סיבוב, ו-2, 3, קפיצה, הופ, אחורה, מכה, 1, מכה, סקל וסגור, ושוב, סיבוב, ו-2, 3, 1, הופ, אחורה, ו-1, סיכול, והכל מתחיל מההתחלה עם המוזיקה בבא, קשה. Θα πάω στη ζούγκλα με τον Ταρζάν, θα την περνάω φίνα. Θα πάω στη ζούγκλα με τον Ταρζάν, θα φύγω σε ένα μήνα. Κι αν θα με φάνε τα άγρια θηρία, θα με γράψουν και στην ιστορία πως με φάγανε τα ζώα κι όχι η φορά του αιώνα. Θα πάω στη ζούγκλα με τον Ταρζάν, το παιδικό μου φίλο. Παρέα με τον ελεφάντα, να μην μου δίνουν ξύλο. Κι αν θα με φάνε τα άγρια θηρία, θα με γράψουν και στην ιστορία πως με φάγανε τα ζώα κι όχι η βορά.